מה? אני אסביר. אנחנו הולכים לעשות שיחה באלף בית. זה אומר שכל אחד מתחיל את המשפט שלו באות הבאה באלף בית. זה אומר שדביר יתחיל באות א', אתה תצטרך לענות לו משפט שמתחיל באות ב', הוא יענה לך בג' וכן הלאה וכן הלאה, נראה אם מצליחים לנהל שיחה באלף בית העברית. זה מקובל עליכם? בטח. אתם בספרייה? כן. בואו נתחיל. אתה בטוח שאתה עברת הכשרה של ספרן? בטוח מאוד ש... גם אתמול שאלתי את אותה השאלה, ואני חושב שהיה איזה סיפור עם ספר. דלת. די, מספיק לדבר. הלוואי והייתי באמת מבין אותך. לפעמים אני מרגיש שאני לא מבין אותך לגמרי. כבר. ביי, אוי, ביי. זה רגע שממחיש עד כמה אני לא מבין אותך. תראה, אני קודם כל רוצה להגיד לך, ברוך הבא לספרייה, ברוך הבא לספרייה. אצלנו עברית זה אחד הערכים הכי גבוהים. אתה גדלת איפה? יוד? יש, אני גדלתי בבת ים. כל קל בבת ים, נכון? הייתי יכול לעזור לך להגיד כל הנחלים הולכים לים. מעולה! מעולה! עכשיו בוא נעבור לשירים. למה לא יצאת? למה לא... למה לא ללכת? למה לי לקחת ללב? כן. שיר? שיר במם, אוקיי. מה משתנה? יש בגלגול? מה? לא שלך. בראש השנה בפסח התבלבלו פה. כן, כולנו עובדים את כל החגים, זה קורה הרבה. בוא נחזור רגע לספרייה. אתם באות סמך, דביר. ספר לי קצת מה אתה עושה היום אחרי הצהריים? על מה נספר? אבל עין, יפה, הוא אמר, על מה לספר? תתחיל אותו, נראה אותו, כי הוא מתכנן לי. אוקיי, הוא מתכנן? כן. בוא נקפוץ לו רגע לעוד אחרת, קוף. קשה. יואו! ראיתי אותך מתקשק, ראיתי. שין? חשתי את הכישרון. שמור לי את המספר פלאפון. תודה רבה לך. אם היה פרס היית מקבל, אבל אין. כן? תודה. מקסים. בזהירות ומדרגות. תודה. האם יש? תודה רבה לדרב המדהים.